του δρόμου Αμερικά ζαχύρισα. Ελίλιλι, για δε χουτσμπα κυβούτσι σε αχύρισα. Ελίλιλι, που κοιμάστη μόνη σου κοιμνά λακάλκα. Ελίλιλι, αστίπα το μαστίκ σε αχύρισα. Ελίσιαρι, μπαμπα μπαμπα, μαστί χαλμά. Μη Τελ Αβίβ αν Μπεν Γκουριόν. Σέκελ σνέκελ, οι καπάρα. Άρη Κάινστεϊν αγκαδόλ. Αιδε, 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 αιδε. Να μη σταρά, εχάνε, φεσέφες. Δάμκα, δάμκα, μάτκα, μάτκα. Αωαβήμ οτρά, Σιμών Πέρες. שבתי יקר, זהו זה ולא אחרת. כיבוש צנחנים, מרקה, יעלים, לא, לא, אין לנו עץ אחרת. ים סוף, ים המלח, ים תיכון, ים כנרת. פיסה טובה לפני שבת שבאה וחוזרת. רק בחגים, אוסף של כברת. אוי מונדיאל, אבל בלי הנבחרת. במבה במבה, מסתי חלמה. מתל אביב עד בן גוריון. שקל שנקל, אוי כפרה. אריק איינשטיין הגדול. המשטרה אחד אפס אפס דווקה דווקה מתקה מתקה אוהבים אותך שמעון פרס מגיבת חלפון עד אסקימו לימון מי מתעסק למיקור שימי חומוס צ'יפס סלט בצנון אבל עם דיאט או קולה זירו בחיות כפיים עם הנחיתה עם התור ארוך ללבצע עקיפה נכון הבטיחו כשנהיה גדולים כבר לא יהיה צבא כולם על הרגליים לשירת התקווה קפה טוקי בבודל כי זה הכי ישראל לי לי גם נשיקה עצוב בטיפטרי וגבלים לי ממתח שוודי וסקי סקוטי בוקר ספרדי די די נחמן מאומן זה הכי ישראל לי גובה עינה הארץ אשר אתן בניך ישבו בלעולם ומשמיים אותה אברך ואת כולם ואת כולם מהגלות עד אליי שבים עברתם צער ומכשולים זוכר לכם חסד נעורים ברוכים הבאים